לחבר למשהו שאמרת, שאיבן עזרא תרגם ספרים, יש לזה חשיבות, כי בעצם בנדודים שלו מספרד לאירופה, הם הרי לא ידעו ערבית באירופה. נכון. איבן עזרא הביא להם את תורת ספרד ואת כל הדקדוק הספרדי, בעצם תרגם להם את הספרים מערבית לעברית, וכך באירופה התחילו להכיר את התורה המאוד מאוד גדולה, תורת הדקדוק, שהייתה בספרד, בפרק עם דוקטור חנוך גמליאל, דיברנו על רש"י. והוא אמר שרש"י באמת עבד לבד במרחב, זאת אומרת, הוא, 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 לא, הוא לא היה לו את כל ההיסטוריה של הדקדוק הספרדי, ולכן רש"י המציא הרבה הרבה מונחים משל עצמו. ואיבן אבל היה את... לו את הדקדוק של מנחם ודונש. נכון, שאת זה הוא הכיר כי זה היה כתוב בעברית. כלומר, לו מנחם היה כותב בערבית, רש"י לא היה מצטט אותו כי הוא לא ידע ערבית. זאת אומרת, רש"י הביא רק ספרים שנכתבו בעברית, כי הוא יודע לקרוא עברית. הוא היה איזו חוליה שמקשרת בין הדקדוק, הענף ותור הזהב של יהדות ספרד וכל הנושא הדקדוקי, הוא הביא את התורה המשוכללת הזאת של, של הדקדוק אל, אל, אל בעצם אירופה, כי הוא תרגם את זה, הם לא ידעו הרי לקרוא ערבית. נכון, נכון, אתה ממש מצביע על הנקודה. אבן עזרא הוא בעיניי נשא התרבות הספרדית שלאחר חיוז'. וזה תפקידו המרכזי, הוא עומד בצומת דרכים, הוא מעביר את התרבות האנדלוסית ואת הידע בעניינים שלנו, זה הידע הלשוני, והפרשני ותפיסות העולם שקשורות בזה לאירופה הנוצרית ובזאת תרומתו הגדולה.